אנחנו בשערי אורה, ספירת החוכמה, בפרק התשיעי, ולמדנו ספירת החוכמה נקראת מחשבה, נקראת גם יש, והסוד של ככה עלה במחשבה, שתוק ככה עלה במחשבה לפניי, משמעותו שכל אחד עולה בהתבוננות שלו דרך ספירת הבינה, ומסתכל באופן הזה במחשבה, משיג מה שהוא משיג, והמחשבה היא אינסופית, כי זה חוכמה, והחוכמה היא אינסופית, כי היא מתחברת לכתר, שהכתר הוא אינסופי. היא קוצו של י' זה הכתר, שהוא ניצוץ המחשבה, התנוצצות. המחשבה זה המחשבה עצמה שהיא אינסופית, כי היא מחוברת כאמור לכתר שהוא אינסוף. אבל ההשגה בה היא כל אחד לפי כמה שהוא עלה בבינה. ולכן שתוק ככה למחשבה לפניי, כי כל אחד זה העלייה שלו, בבינה שלו, בכלים שלו שאיתם הוא עלה לבינה, ועם זה הוא משיג מה שהוא משיג. אתה מסרנו בידך. כלל גדול. לכל מקום שתמצא ככה עליו המחשבה, כי הדברים סתומים, ואין כל בריאה יכולה להתבונן בהם, לפי שהמחשבה אין בצפייה כלל. ולפי שאין דרך להיכנס אליה, ואין לה תכלית וסוף. ואם כן, כיצד, ואם כך, האח יכול מי שיש לו גבול, כן, האדם שיש לו גבול, איך הוא יכול לשער דבר שאין לו גבול? על כיוצא בזה נאמר, מאוד עמקו מחשבותיך. כלומר, כל אחד משיג משהו מסוגל. המחשבה היא אינסופית. גם רואים את זה בחוש. כי במחשבה, אם אני אגיד עכשיו שכולנו נעצום את העיניים ובואו נדמיין שאנחנו חוזרים בזמן לתקופת אברהם אבינו. בואו נדמיין שאנחנו חוזרים בזמן לתקופת המעמד הר סיני. אז אפשר לעשות את זה, אפשר כפשוטו לעשות את זה, לדמיין מישהו עוצר את המחשבה. יש לה סוף? לא. כל אחד יכול לדמיין מה שהוא רוצה, ואיך שהוא רוצה, ואיפה שהוא רוצה. אבל כל אחד ידמיין את זה קצת שונה, לפי ההבנה שלו, לפי הבינה שלו. כל אחד יתפוס בזה מה שהוא רוצה. ולכן זה נקרא שאנחנו למעשה, שאנחנו בעלי גבול, אז אנחנו תופסים מה שאנחנו תופסים בתוך המחשבה האינסופית, וגם אצלנו המחשבה היא אינסופית. אנחנו לא יכולים, בכל רגע, כל אחד יכול לדמיין מה שבא לו, אלא יכול לדמיין דבר מסוים שהוא מתבונן בו. ולכן אין לנו גבול במחשבה, אבל אנחנו כאנשים, כבריות, שיש לנו גבול באיך שנבראנו, אנחנו יכולים כל פעם לתפוס דבר אחד בתוך האינסופיות הזאת. על כיוצא בזה נאמר, מאוד עמקו מחשבותיך. ובדבר זה נאחז עניין רשע וטוב לו, צדיק ורע לו. השתבח בעל הרצון, אשר לא יושג תכלית כוונתו וחוכמתו. וכמו שאמרנו בעניין רבי עקיבא, שתוק, ככה עלה במחשבה. וסימן הדבר בזה, המזמור, מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. איש בער לא ידע וכסיל לא יבין את זאת, בפרוח רשעים עדי אבן. ומה טעם והטעם ארום לעולם השם? כלומר, ברום המחשבה דבר זה, והטעם ארום לעולם השם. ברום המחשבה דבר זה, ואין מי שיוכל להגיע לדבר שהרי כך עלה במחשבה. ואף על פי שאין כוח באדם להשיג בדבר צפיית המחשבה, הצדיקים יש להם קבלה לשם האוזן. לפיכך אמר, בקמים עלי מריעים תשמענה אוזני, צדיק אתה מר יפרח, הרי הכל מבואר ברמזים. כן, אז המזמור שיר ליום השבת, טוב להודות להשם, ולזמר שמך עליון, להגיד בבוקר חסדיך ומועדך בלילות. במזמור הזה הוא מסביר לנו שמי שבאמת בער, איש בער לא ידע וכסיל לא יבין את זאת, בפרוח רשעים עד יאבן. שהרשעים, שכביכול נראה לנו שפורחים, הרשעים שנראים לנו שהם כביכול מתרוממים, כאילו יש להם איזושהי השגה, אין להם באמת קיום.
אין להם באמת קיום אמיתי. יפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אוון להישמדם עדי עד. ואתה מרום לעולם השם, כי הנה אויביך השם, כי הנה אויביך יאבדו, יתפרדו כל פועלי אוון. ותרם קרעם קרני בלותי בשמן רענן, ותבט עיני בשורי, בקמים עלי מרעים תשמענה אוזני. צדיק כתמר יפרח. הצדיק זה היסוד, אנחנו יודעים, והוא עולה עד למעלה. צדיק כתמר יפרח, כארז בלבנון ישגה. הצדיק מגיע למקום של הלבנון, שזה הכתר. בתולים בבית השם, בחצרות אלוהינו יפריחו. עניין של יפריחו שחוזר כאן זה עניין של רפח, רפח ניצוצים. עוד ינבון בשיבה דשנים ורענים יהיו להגיד כי ישר השם צורי ולא עוולת בו. אז כל מה שנראה לנו כל מה שנראה לנו שרשעים, כביכול פורחים, כביכול משיגים משהו, זה הכל בבחינת עשב. הוא לא מגיע לשום דבר גבוה. זה לא מגיע לשום דבר גבוה. הם פורחים, זה נכון, אבל זה כמו עשב. לעומת זה הצדיק התמר יפרח, הוא מגיע הכי גבוה. הוא מגיע עד הלבנון, עד הכתר. יש צמיחה לרשעים, צמיחה מאוד נמוכה. נראה להם שזה מאוד גבוה, אבל זו צמיחה שלא משיגה שום דבר. צמיחה שבבחינת עשב. מה הכוח של עשב פורח? לעומת צדיק התמר יפרח, כארז בלבנון ישגה. ההגעה, העומק, החיבור למחשבה, הרי ככל שעולים יותר גבוה, ככה אתה משיג יותר במחשבה. אז העשב לא מגיע לשום גובה, אבל לעומת זה צדיק התמר יפרח, כארז בלבנון ישגה, מגיע למקום הכי גבוה, מגיע עד הלבנון. כן, הלבנון זה הכתר. מגיע עד שלוש הראשונות, ומתוך זה יש עומק של מחשבה. ואתה מרום לעולם השם, שזה רום המחשבה. ואף על פי שאין כוח באדם להשיג בדבר צפיית המחשבה, הצדיקים יש להם קבלה לשם האוזן. לפיכך אמר, בקמים עליהם מרים תשמענה אוזני, כן, האוזניים ממלאות את העניין של השמיעה, דרך השמיעה דווקא. אנחנו לא יכולים לראות, ואנחנו כן יכולים לשמוע, כי הראייה היא לא מושגת. אי אפשר לראות במחשבה. אבל לשמוע זה עיקר הציווי שלנו, שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד. כי יש בשמיעה את עיקר המצווה. דווקא בשמיעה. דיברנו על זה בעבר. חוש השמיעה, מה שמיוחד בו, זה שהוא אוסף את הדבר. הראייה, כשאנחנו רואים, אנחנו רואים את התמונה כפי שהיא, מקבלים אותה, את הפרטים בתמונה. וזה נקלט, אם אנחנו מתרכזים בתמונה, אנחנו נתחיל להבין, אבל אנחנו לא, אנחנו אולי רואים באותו רגע הרבה דברים בתמונה, אבל רק אנחנו צריכים להתרכז במשהו כדי לקבל אותו, ואז למעשה אנחנו מפספסים דברים אחרים בתמונה. כשיש איזשהו מרחב שאנחנו רואים אותו מולנו, ואם תסתכל, תבחן טוב את הדברים, אז אתה מתחיל לעבור דבר דבר עם הראש, עם העיניים, סליחה, ומנסה לשנן לך את התמונה. אתה לא תופס את הכל כמכלול. שמיעה זה דבר שמגיע כמכלול, אתה שומע את כל הרעשים, אבל הם נאספים. הם נאספים לכדי דבר אחד. יש בזה משהו שהוא גם נכון במובן של העיבוד במוח. הכל נאסף. יש מרכז השמיעה כביכול אוסף את כל הנתונים. זה לא כמו בראייה יש שם הרבה עיוותים בראייה, יש הרבה השמטות, יש הרבה... אבל בשמיעה הכל נאסף למקום אחד, כי השמיעה היא לשון איסוף, לשון שימוע. כל הרעיון שלנו זה לאסוף. לאסוף את הדברים, הפרטים הפזורים, לכדי דבר אחד. הראייה משאירה את הפרטים הפזורים גם בעיבוד שלנו במוח. אבל השמיעה הופכת את הכל לדבר אחד. איזושהי תובנה. כי הראייה, גם כשאני רואה, אני עדיין רואה את הפרטים, ואז אני מתוך זה עכשיו מנתח את הנתונים, מחבר לי אותם למה שאני רוצה. אבל השמיעה, אני מקבל איזשהו מלל,
או משהו, וכל זה הופך לכדי הבנה, תובנה אחת. אז יש פה איזשהו רעיון של לאסוף הרבה פרטים, הרבה קולות, הרבה צלילים, משפטים מרובים, אבל אם אני מרוכז, אני הופך את הכל לכדי תובנה אחת, לכדי מהלך אחד. ולכן שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, את כל האלוקינו, את כל הריבוי פרטים, תהפכו להשם אחד, לא בראייה, לא ראה ישראל, אלא שמע. לשון, רקנתי אומר, לשון וישמע שאול, זה לא שמע והבן, קבל והבן, כמו אומרים הרבה פעמים בסידורים. רקנתי כותב שמע, לשון וישמע שאול את העם בתלאים. לאסוף, לאסוף את כל הפרטים, בבריאה, בתובנות שלך וכולי, לכדי השם אלוקינו, השם אחד, זה דבר אחד. ולכן אי אפשר לראות, אבל אפשר לשמוע. בקווים עליהם מרעים תשמענה אוזני. צדיק התמר יפרח, הרי הכל מבואר ברמזים. וזהו מה ששאל משה רבנו עליו השלום. להשיג הדבר בצפיית המחשבה, ונעלם ממנו. כן, הוא רצה לצפות. ונעלם ממנו, והייתה התשובה אליו, וחנותי את אשר אחון, וריחמתי את אשר ארחם. כלומר, לכאורה, אם אתה צופה, אתה לא תשיג את ההבנה. כשאתה צופה, קשה לחבר את זה לכדי מהלך. יראה לך רנדומלי, יראה לך וחנותי את אשר אחון וריחמתי את אשר ארחם. יראה לך כאילו אין פה השגחה. כאילו במרכאות זה מגיע מהקריזה במרכאות, לפי הרצון של הבורא. וחנותי את אשר אחון וריחמתי את אשר ארחם. ואין דבר זה ידוע לשום נברא, כי אי אפשר לצפות במרכבה, במחשבה. ולזה רמז הכתוב. כן, אי אפשר לצפות במחשבה, אבל כן אפשר, איך שהוא אמר, הגדיר את זה לרדת בה, לרדת במרכבה, או לצפות במרכבה, זה לא מחשבה כבר, אבל זה להסתכל זה במורכבות. אתה מבין את השורש של המורכבות של הדבר, ואתה יכול להבין איזשהו מהלך, לאן זה יוביל. אבל זה רק ברכיב מסוים. אתה לא רואה את כלל המחשבה. אתה רק צופה מהלך מסוים, שהוא מצומצם, כי ברגע שאתה צופה ויורד, אתה מתחיל להצטמצם. מחשבה היא אינסופית. כשאני מתחיל לרדת איתה למטה, אני מצטמצם. אז מי שצופה במרכבה, כמו שהוא הגדיר את זה לפני כן, דיברנו על זה לפני שני שיעורים או שלושה, אז הוא כאילו מגיע מהמקום, מהתובנות הגבוהות, אבל יורד נקודתית לשאלה שנשאלה. הוא מאבד את האחיזה במחשבה, בגלל זה הוא יורד למטה. הוא צופה במרכבה למטה. לעלות במחשבה זה, כמו שאמרנו, דרך ההתבוננות, דרך דבר שהוא מצומצם, הוא עולה למחשבה הגדולה יותר. כשמשה רבנו שואל ומבקש להשיג את צפיית המחשבה, התשובה אליו, החנותי את אשר אחון וריחמתי את אשר ארחם. ואין דבר זה ידוע לשום נברא. ואל זה רמז הכתוב, רבות עשית אתה השם, אלוהי, נפלאותיך ומחשבותיך אלינו, אין ארוך אליך, אגידה ואדברה, עצמו מספר. זה אין ערוך, אין לנו יכולת לערוך את זה אפילו בתוך התפיסה שלנו. אגידה ואדברה, עצמו מספר. ובכל מקום שאתה מוצא לשון נפלאות, הוא דבר מכוסה מן הבריות ואין ידוע לזולתו יתברך. ועל זה כתיב, לעושה נפלאות גדולות לבדו. בוודאי, בוודאי שזה לבדו. לעושה נפלאות גדולות לבדו, רק הוא אוחז במקום שנקרא נפלאות. נפלאות, לשון פלא, זה כתר. הנפלאות זה המעשים, המחשבה, המחשבה נקראת גם פלא, או נפלאות, במקרה הזה שהוא מביא לנו כאן. המילה נפלאות, הוא מביא את זה במקום אחר, לדעתי לא כאן, שנפלאות זה צירוף של האות א' והאות ת' עם הנון שערים, כן? עצם מהמילה נפלאות, יש לנו נון, שזה 50 שערים של בינה, ות' וא', כלומר כל האותיות, מא' ועד ת', זה הנפלאות.
כי אם אנחנו באמת נבחן את הדברים בעומק, ולשם היהדות מכוונת, וזה גם המרכבה, זה הכל הרכבת אותיות. גם המחשבה, כשאנחנו חושבים, אתה חושב, אתה למעשה מספר לעצמך סיפור במילים. כל מחשבה שמתרקמת לנו בראש זה איזשהו דיבור פנימי לתוכנו, כשאנחנו חושבים על משהו, אנחנו בונים אותו במילים, מרכיבים אותו באותיות. לא אומרים את זה בפה, לא צריך לומר את זה בפה, אבל עצם, ככל שאדם יותר עמוק, מסוגל לזה, הוא מהרהר במקומות גבוהים יותר, הוא בונה לעצמו מושגים ורעיונות, הכל בבניית האותיות. אז באותו אופן השורש של הדבר הזה, זה פשוט הרכבת אותיות פשוטה, כמו שספר היצירה מראה לנו. א', ב', א', ג', א', ד', א', ה', צירופים של זוגות אותיות, בסך הכל יש לנו, מתוך 22 אותיות, סך הכל יש לנו 231 צירופים שונים של א', ב', א', ג', א', ד' וכולי. יש לנו סך הכל 22 כפול 21, ואם נחלק את זה בשתיים כדי לבטל את החזרות, נקבל סך הכל 22 כפול 21 חלקי 2 בעצרת, נקבל 231 צירופים. אם לא נחלק בשתיים, נקבל 462. 462 זה גימטריה נתיב, וזה הנתיבות חוכמה. ל"ב נתיבות חוכמה, שזה תפיסת המחשבה. אבל אם, כמו שאמרנו, נחלק את הנתיב בשתיים, כדי לבטל את החזרות, נקבל רלה, רלה שערים, וזה ישראל. לעם ישראל יש רלה שערים. לעם ישראל יש יכולת להגיע אל המחשבה, אל העומק, אל המקום הכי גבוה. ועל זה כתיב לא עושה נפלאות גדולות לבדו. בוודאי. ועל זה כתיב נפלאות ממני ולא אדע. והמלאך אמר למנוח, למה זה תשאל לשמי? והוא פלי. הוא אוחז במקום של חוכמה. כלומר, אין לי שניים קבוע, אלא במחשבה. נורא תהילות עושה פלא. פלא עצות מרחוק, ואפילו במה שיש כוח לאדם להשיגו, בזמן שהוא נעלם ממנו, נקרא בלשון פלא. כי יפלא ממך דבר למשפט, כל דבר שהוא נפלא מאיתנו. הנני יוסיף, כי אני מביא פה הרבה פסוקים עכשיו ממינה של פלא, הנני יוסיף להפליא את העם הזה הפלא ופלא, ועבדה חוכמת חכמיו ובינת נבוניו תסתתר. ועל כיוצא בזה נאמר, מאוד עמקו מחשבותיך. בפסוק זה רמז לחוכמה ובינה, הכל אמור כבר, ובפסוק זה נאחז סוד צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. שלפעמים זה נפלא מאיתנו, אנחנו לא מבינים. כן, כי אנחנו לא אוחזים במחשבה. אנחנו רק מתבוננים נקודתית בדברים שאנחנו תופסים. אנחנו לא רואים את כל המהלך עצמו, את השורש שלו. אבל כן אנחנו מאמינים, כן אנחנו יודעים לומר, מזמור שירים השבת, להגיד בבוקר חסדיך ואמונתך בלילות, זה אמונה, מתוך מקום חשוך, זה בלילה, כי אנחנו לא רואים. מתוך זה של אמונתך בלילות אנחנו יודעים לומר, שאיש בער לא ידע וכסי לא יבין את זאת, אין לו שום תפיסה באמת בזאת, במלכות העליונה. זה סתם עשב שמתכלה. אבל הצדיק התמר יפרח כארז בלבנון ישגה. שהוא מגיע למקום הרבה הרבה יותר גבוה. והספירה הזאת נקראת יראה, כן? תזכרו כאילו התכונה היא ראייה, אבל אנחנו לא יכולים לראות. אנחנו יכולים לשמוע ולהבין, אבל אנחנו לא מסוגלים לראות. למרות שאיזה הוא חכם הרואה, התכונה היא ראייה. הנביעה זה בעין, הנביעה של החוכמה היא בעין. כלומר, העין רואה, והמילה עין גם היא העין של מעיין שנובע המים. כלומר, כל השפע מתחיל מהחוכמה. יש מעיין. אז העין הוא הנביאה, אבל העין זה גם איבר הראייה. אבל אין לנו יכולת אמיתית לראות, כמו שאמרנו, הראייה מאוד מבלבלת. כלי הראייה שלנו מעוות. זה לא כמו השמיעה.
כמו שאמרנו. אנחנו לא באמת רואים. גם כשאנחנו מסתכלים בתמונה, אנחנו קולטים למעשה רק שלושה צבעים במוח. הרשתית שלנו לא מסוגלת לזהות יותר משלושה צבעים. זה הכל עבודה בעיניים במרכאות שהמוח שלנו עושה על עצמנו. בונה לנו מלא גוונים וכל מיני כאלו. זה לא ראייה אמיתית, אנחנו לא באמת רואים את כל גלי האור. השימוש שלנו בכלי הזה מאוד מאוד מצומצם, כל אחד כפי ההבנה שלו במרכאות, כל אחד כפי הכלים שלו, כמו שכבר הבנו את זה גם בסוד, כך עלה השתוק, כך עלה במחשבה לפניי, אז הראייה היא לא באמת נעשית בכלי הזה אנחנו לא יכולים להכיל את הראייה האמיתית, שזה ספירת החוכמה. אבל כן הספירה הזאת נקראת באותיות ראייה, ונקראת יראה. כי היות ואנחנו לא באמת רואים, אז תבין שאתה תיכנס למקום של יראה. תיכנס למקום של יראה, כי תבין שהדברים שאתה תופס הם כלום לעומת הדבר האמיתי. כי אתה לא באמת רואה. ואם אתה לא באמת רואה ואתה קצת מציץ ומשיג איזה משהו קטן בהתבוננות המצומצמת שלך, אז תיכנס ליראה, כי אתה לא רואה. מה שתפסת, שאומר לעצמך, וואו, איזה תובנה עמוקה, זה כלום, זה כאין וכאפס, כנגד הדברים הנפלאים הגבוהים יותר, שאתה לא רואה אותו. ולכן הספירה הזאת נקראת יראה. כלומר, המגיע לחשוב במקום העליון והעמוק הזה, הרי יש לו ליראה ולפחד, ונתבהלו מחשבותיו לרוץ ולהרהר יותר מן השיעור הראוי. זה בגלל שאתה לא מבין. אתה יכול להגיע למקום בעייתי. כמו שרבי עקיבא אמר לך, התלמידים שלו, כשתראו שם, כשתהיו למעלה, אל תגידו מים מים. לא להיכנס להשוואות. זה דברים עמוקים ומופשטים, ואתה לא באמת מציג בהם, כי ככל שאתה באמת מדבר בזה וחושב בזה, ואתה מגשים את זה. אתה מלביש את זה במשהו ומצמצם את זה. כי כל הלבשה וכל הסבר שאנחנו עושים לעצמנו, זה רק צריך לזכור שזה תמיד איזשהו ציר של התבוננות מאוד מאוד מסוים, אנחנו מתרחקים באותו רגע מעצם זה שאנחנו מלבישים את זה, אנחנו מתרחקים מהדבר עצמו, שמים עליו כיסויים. ועל זה נאמר בספר יצירה, בלום פיך מלדבר ולבך מלהרהר. אם רץ לבך, שוב למקום, החזירהו למקומו. כי המקום הזה, מקום היראה והפחד, לחושב, לחשב עניינו ועומקו. ויעקב, כשהגיע למקום זה הנקרא יש, כן, למדנו שיש זה גם חוכמה, עין זה כתר, יש זה חוכמה, נתיירא ונתפחד ואמר, אכן, יש השם במקום הזה. נבהל, כי יש זה חוכמה. אכן יש במקום הזה. ומה ממשיך מהמשך הפסוק? ואנוכי לא ידעתי. אם יש השם במקום הזה, אוי ואבוי שאני לא יודע, ואנוכי, אנוכי זה הבינה. ואנוכי לא ידעתי. הרי אם אני רוצה להשיג משהו מהחוכמה, אני חייב להתבונן. אני חייב להשיג כלים של בינה, דרך הבינה. זה היה יעקב אבינו, מתעורר מהחלום, פרשת ויצא, אכן יש השם במקום הזה. ואנוכי לא ידעתי. ויירא ויאמר, מה נורא המקום הזה? נורא, זה מתחבר לנו לעניין של היראה. אבל נורא זה כבר איך שהדברים מתגלים בתפארת. כי לשון נורא זה תפארת. כן, האל הגדול, חוכמה, חסד, סליחה, האל הגדול, הגיבור גבורה, והנורא כנגד תפארת. ואף על פי שספירת התפארת נקראת נורא, ומפני שהיא עולה למעלה רום, כן, כי זה הקו האמצעי, בגלל זה נקראת נורא, כי היא נמצאת בקו ישר של ראייה, אם תרצו, אבל אנחנו לא יכולים לראות, לכן אנחנו צריכים להתמלא ביראה.
ואף על פי שספירת תפארת נקראת נורא, ומפני שהיא עולה למעלה רום, רום זה כתר, רום מעלה, כמו בר יוחאי, אור מופלא רום מעלה, יראת מלהביט כי רב לה, כל זה כינויים לכתר, ונאחזת בכתר בסוד הרצון שהוא סוד היראה. ומשה גם כן נאמר בו, כי ירא, כן, בסנה, כי ירא מהביט אל האלוהים, כי ירא מהביט בעומק מחשבתו, זה ירא מהביט, ונתן גבול למחשבתו. כלומר, הוא היה ירא מלנסות להבין, או מלהביט את העומק של המחשבה. הוא בעצמו, משה רבנו, נתן גבול למחשבה שלו. אני מנסה לחשוב, אני זוכר שהרב שמואל עטרי, זכרו לברכה, אמר בוא נעשה שנייה אטבש לביט, הבית יצא לנו שין, יוד מם, כן, שמן. אם אני עושה אטבש למילה, לשורש ביט, בית יוד תת, אני אקבל שמן. שמן זה כאילו הבינה. היה לו איזה דיבור על זה שהבתה, בית יוד תת, זה אטבש, היפוך של השמן. שכביכול אפשר להבין מזה עכשיו, כשאני פה רואה את הטקסט, שאנחנו לא יכולים להביט, אתה צריך לעשות במרכאות איזשהו היפוך, איזשהו... לא, להפך את הכיוון של הראייה, לא לתת לעצמך לשים גבול, ולהישאר ברמת השמן, שמן זה השמונה של הבינה. נתן גבול למחשבתו. אל תביט, אלא תחזור חזרה למקום שלך, שמן. שמן זה ההיפוך של הביט. כן? כנגד בית בת בש שין, כנגד היוד יש מם, כנגד הטית יש נון. אז יוצא לנו שמן, ביט זה שמן. כי ירא מהביט בעומק מחשבתו ונתן גבול למחשבתו. כלומר, לא עולים למעלה, אלא מצליחים, ברגע שהגעת למקום כזה גבוה, תיזהר, תרד למטה. קשה מהטוב על הראש, יורד על הזקן, זקן הארון, יורד על פי מידותיו, תרד למטה, תמשוך שפע, אל תתעמק במקום שבו אתה יכול בטעות לומר מים מים, כמו שרבי עקיבא הזהיר את אותו תלמיד. ואשרי מי שהגיע למעלת היראה כמשה רבנו עליו השלום. וכשבא השם לגלות לישראל סתרי מצפוניו, בשערי בינה במתן תורה, איך זה מתחבר פרשת השבוע, הזהירם שלא יביטו אל העומק ההוא. רצה לומר שלא ישוטו מחשבותם להרהר בעומק המחשבה, שאין לה גבול, ושיראו מגשת אליו. וכן עשו, שנאמר ויעמוד העם מרחוק, משה ניגש אל הערפל, אשר שם האלוהים. וזה מחדד את השאלה שנאור שאל לפני תחילת השיעור, איך באמת, זה כתוב לנו שיעמוד העם מרחוק, אז איך הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, רד העד בעם, פן יהרסו, אל השם לראות ונפל ממנו רב. ומשה רבנו אבל אומר לו, אבל כבר זה קרה, ואתה עדות לנו לאמור, הגבל את ההר וקידשתו, כלומר, מה אתה רוצה? זה כבר נאמר להם. אבל עצם הירידה של משה רבנו לומר לעם, זה נתן לעם ישראל את היכולת להשיג משהו. כי משה, ברגע שהוא קצת יורד, למרות שהעם כבר ירד, פיזית העם ירד, אבל עצם זה שמשה רבנו ירד מאותה רמה של הקדוש ברוך הוא, כביכול, אי אפשר לומר שבאותה רמה, כי הקדוש ברוך הוא אין סוף. אבל במקום שבו משה רבנו בהתחלה עמד, אי אפשר היה להנגיש תורה לעם ישראל. כי משה רבנו הוא המתווך, לכן הקדוש ברוך הוא אומר לו, רד העד בעם. אבל כבר ירדו, לא, אבל אם אתה לא תרד, לא תהיה מציאות של העד בעם. אם אתה לא תרד מטה, אם אתה תישאר כל כך גבוה,
אז כשהם ישמעו את הדיבור לא תהיה להם שום השגה בו. ואם לא יהיה להם שום השגה, לא יהיה להם יכולת לתווך אותו. ואז כל אחד ישגה בטעויות שלו. צריך שאתה תרד, כי משה ידבר והאלוהים יעננו בקול. כשהדיבור היה נשמע כאילו משה אומר אותו. כי היה צריך את המתווך, אחרת לא היינו תופסים שום דבר בעשרת הדברים. כי העם עומד מרחוק, רחוק מדי בשביל תפיסה נכונה. לכן צריך את משה רבנו שירד, למרות שהעם כבר ירד, כי אם אתה לא תרד, לא יהיה את הכלי המתווך. תחשבו שאור הכתר מתגלה, וזה מה שקורה במעמד הר סיני, אבל אם יש לך אור כתר שמתגלה, ואין לך לא חוכמה ולא בינה, שמנגישים את זה דרך דעת אל כל השבע צבאות התחתונות, חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד מלכות, אז העם הנמצאים למטה, איך יקבלו את זה? זה פשוט יהיה אור גדול, וואו, איזה יופי, אבל מה לקחתי מזה? איזו הבנה, איזו תובנה. לכן משה רבנו נדרש לרדת. ברגע שמשה רבנו התחיל לרדת, למרות שהעם כבר ירד, ולכאורה זה נראה למשה רבנו ציווי מיותר, רק כשהוא מתחיל לרדת, יש יכולת להערה גם לרדת, דרך משה שירד, כדי להנגיש את זה יותר לעם. ואם משה רבנו לא היה יורד, לא הייתה מציאות של העד בעם. כי העם נמוך מדי. ודע כי כל ישראל שעמדו בסיני, מעלות ושיעורים היו להשגותיהם, כל אחד הבין כפי תפיסתו, סליחה. כפי שנרמז בפסוק, ואל משה אמר עלה אל השם, וניגש משה לבדו אל השם, רק הוא הגיע למעלה מאוד גבוהה, והם לא הגשנו. ולפי שיש כמה מעלות בהתפשטות המחשבה וספירת הרצון, אמר להם שיגיע לכל אחד לגבול הראוי לו, וזה שאמר להם משה רבנו עליו השלום, כי לבעבור נחסות אתכם באלוהים, ובעבור תהיה יראתו על פניכם, לבלתי תחתהו. איפה מתחיל החטא? החטא מתחיל מזה שאני אומר, אבל אני הבנתי. אם הבנתי, אז אני עושה כבר איך שאני מבין, ולא כפי הרצון העליון. אנחנו צריכים להגיע למקום שמצד אחד אנחנו תופסים משהו כדי להבין עד כמה אנחנו לא מבינים. לא להגיע למקום של, אני הבנתי, לא. כל אחד צריך להגיע בהעמקה שלו למקום שאומר, הבנתי כמה אני לא מבין. וזה מעורר את המקום של יראה, כי ראייה אין לנו. ראייה אין לנו. וההבנה צריכה להיות במקום שנקראת, אני מבין כמה אני לא מבין, זה שורש היראה. וזה מה שמשה רבנו, כל אחד, במעלת עם ישראל במעמד הר סיני היה במקום מאוד מסוים, בתפיסה, אבל משה רבנו ירד למטה כדי להראות לכולם כמה אתם לא מבינים, כדי שלא יחטאו. כי לבעבור נחסות אתכם באלוהים, ובעבור תהיה יראתו על פניכם, לבלתי תחטאו. הנני מפרש שני הפסוקים ברמזים. לבעבור נחסות אתכם, בא לנסותם בכוח מה שסובלים. כמו שאמר, כי לבעבור נחסות אתכם באלוהים, כאדם המנסה חרב, כמה כוחו לחתוך. כך ניסה אתכם האלוהים, כשנתגלה עליכם, כדי שתנסו עצמכם לראות כמה כוחכם להסתכל בגדולתו ובעוצם השגתו. הוא רצה, תראו מה אתם יכולים לתפוס מהאור הגדול הזה. ושוב, משה רבנו יורד כמתווך, אחרת לא הייתה מציאות בכלל של ההבנה. הוא נותן פה משל, כמו שרוצים לבדוק חרב, כמה היא חדה. בואו ננסה לחתוך את החומר הזה ואת החומר השני. אז ככה למעשה, בעבור נסות אתכם באלוהים. וכשבאתם לניסיון, ברחתם, ואמרתם שאין בכם כוח לעמוד במראה הגדול הזה, כאומרו, ספר דברים, ותקרבוני אליי כולכם כל ראשי שבטיכם וזקניכם, ועתה למה נמות כי תאכלנו האש הגדולה הזאת. אם יוספים אנחנו לשמוע את כל השם אלוהינו עוד,
ומתנו. אנחנו לא באמת מסוגלים להכיל, זה מבטל אותנו לגמרי. אם אנחנו בבחינת מתים. ועתה למה נמות? כי תאכלנו האש הגדולה הזאת. אם יוספים אנחנו לשמוע את קול השם אלוהינו, עוד ומתנו. זה גם מה שקורה במדרש, שמספרים לנו שבדיבר הראשון, אנוכי השם אלוהיך. רק שני הדיברות הראשונים שמעו אותם מפי הגבורה ממש. הדיבר הראשון, פרחה נשמתם. הדיבר השני, חזרה בהם נשמתם. לא יהיה לך אלוהים אחרים, על פניי חזרה בהם נשמתם. אחרי שמה שנקרא נשמות כולן יצאו, כולנו היינו שם, אז הנשמות שלנו יצאו בדיבר הראשון, וחווינו תחיית המתים בדיבר השני. לא אהבנו את הבנג'י הזה במרכאות, אמרנו למשה רבנו, דבר אתה עמנו ונשמע, ולדבר עמנו השם, פן נמות. הבנו, תודה. אנחנו רוצים להישאר עדיין בכלי הזה שנקרא גוף. אנחנו צריכים להגיע בקיצור למקום שנקרא, אני מבין כמה אני לא מבין, ומתוך זה מתעוררת היראה. וזה מה שקרה. נתן לחרב לראות עד כמה היא חדה, ואז היא הבינה כמה היא לא רוצה לחתוך. וכשבאתם לניסיון ברחתם, ואמרתם שאין בכם כוח לעמוד במראה הגדול הזה. כאמור, ותקרבונה לכולכם, ועתה למה נמות, כי תאכלנו האש הגדולה הזאת. ואם כן, ואם כך, מאחר שבא לנסות אתכם, שתראו כמה אתם יכולים לסבול מכוח השגתו, ולא יכולתם לסבול מראה כבודו. מכאן ואילך יש לכם להתלבש יראה ופחד מלהרהר ולחשוב במה שאינכם יכולים להסתכל בו, שהרי באתם לידי ניסיון באותו דבר, וברחתם ממנו לגודל תוקפו וגדולתו. ולפיכך לבעבור נסות אתכם בא אלוהים, רק לעניין של להעלות אתכם, תציצו, תקבלו, תבינו כמה יהיה לכם קשה לקבל את זה, ומתוך זה תיכנס היראה. תבינו כמה אתם לא מבינים. אבל תראו את ההשגחה. ולפיכך לבעבור נצרות אתכם בא האלוהים, ובעבור תהיה יראתו. על פניכם לבלתי תחתהו. מכאן ואילך ותהיו יראים להרהר בגודל השגתו. שימו לב שזה להרהר, הרהור, גם כל המעמד הר סיני, הר. זה מעלה אותנו בהרהור, ההרהור המסוכן. תגיע למקום, הגבל את ההר, את ההרהור שלך, וקידשתו. הגבל את ההר, היכולת שלנו להרהר במחשבה, תיזהרו. תבין כמה אתה לא מבין. שתהיו יראים להרהר בגודל השגתו ולהיכנס לפנים ממחיצה שלכם, פן תחתהו לשמיים ותתחייבו כליה. וזהו פירוש, ובעבור תהיה יראתו על פניכם. ומאחר שעמדתם בניסיון, והראיתם מפני האש, ואמרתם לי, ועתה למה נמות? לפיכך, מכאן ולהבא תהיה יראתו על פניכם, שלא תסתכלו חוץ לגבול הראוי להשגתכם. ואם כן, התבונן בכל מקום שתמצא לשון יראה. רומז בתפירה הזאת, חוכמה, שהיא מקום היראה. כלומר, שאין כוח להתבונן במחשבה בו, לפי שאין לו גבול ושיעור. יפה. נפסיק כאן לדעתי, זה ככה. אין עוד נביא ומביט את תמונתו. כן. רק על משה רבנו נאמר, נכון. משה רבנו אמר שאי אפשר להביט. זה בדיוק העניין, שהביט הזה, זה הבטה, היא אסורה. כי ירא מהביט אל האלוהים, אנחנו צריכים להפוך, היפוך, לא להמשיך לחקור לכיוון הזה, אלא לרדת למטה. היפוך ביט, שמן, שכמו שאמרנו, השמן יורד, זה אתה צריך להגיע, להבין עד מקום שנקרא, אני מבין עד כמה אני לא מבין, ואז אני יורד למטה ומשכתי שפע. זה מבחינת שמן שיורד, כשמן הטוב על הראש, יורד על הזקן, זקן הארון, שיורד על פי מידותיו. נפסיק כאן. תודה רבה, תודה רבה. לילה טוב, שבת שלום שתהיה. בשורות טובות, חיים טובים, אריכות ימים, אמן. בעזרת שבת השם. שלום, לילה טוב, תודה רבה. היית נאור, איך זה יסתדר עם השאלה שלך? יפה מאוד, ברוך אה? השם. לילה טוב, טוב. מה? אביאל, איזה אלוף.
שלום, דוד. ערב טוב, ערב טוב, עמרם. ערב טוב, ברוך השם. ברוך לילה השם. טוב. לילה טוב. טוב. מה יש?